עזבתי את הכפר ב-68, חודשיים אחרי מלחמה, אחרי שהתחתנתי בעצם, וגרתי בקהיר. אחר כך הגעתי לישראל אחרי סיבוב של כמעט 7-8 מדינות, ומקמתי כאן. מקום שלא יכולתי לחזור ממנו חזרה למדינה שלי. נסעתי שנתיים אחרי הסכם השלום עם מצרים, באישור מיוחד, כמעט 14 שנה או 15 שנה, שנפגשתי עם המשפחה בחזרה. חשבו עליי שאני כבר מתה, לא חיה, ופתאום אני מופיעה עליי. היה קטע דרמטי, אנשים שנפלו, אנשים שתעלפו, לא האמינו שאני חזרתי. כמה אחים יש לך במצרים? אנחנו שתי בנות, שתי בנים, אחרי שהלכו לאמא שלי כמעט 5 ילדים, בנים ובנות. ואנחנו שנשארנו חיים. אח שלי הגדול, הוא נפטר לפני איזה 14 שנה. בביקור שלי השני בדיוק נפטר לפני שאני אגיע בחודשיים. ועוסמן, שאנחנו בקשר, באחותי פאטמה ואני. מה עוסמן עושה? עוסמן תופר נעליים, קוראים לה בלגה. זה נעל היסטורי שלבשו אותו מלפני איזה 300 שנה, משהו כזה. הוא בין 5 המקצועיים שבתוך מצרים. אז הוא עובד בזה. פאטמה כל החיים שלה הייתה בחקלאות, ואחרי שבעלה נפטר, היא כבר נחה בבית שלה. היא בעיקר אישת אדמה. אישת אדמה, גידלה פרות, תעסקה בלחלוב, בלעשות גבינות, בלעפות לחם, בלזרוע, לקצור. היא הייתה היד ימינו של בעלה לפני שהיא לך. מתו לה הרבה ילדים ונשארו לה שתי בנות. שהן נשואות עם ילדים, הביאו לה מה שהיא לא יכלה להביא. והם, ברוך השם, הם חיים מאושרים בכפר, כן, אחד בתוך השני, אחד ליד השני. שלום, חתול. שלום! שלום, חתול! אני ראיתי את הילדים שהלכתי פעם אחרונה. אני ראיתי את עצמי משתוללת, צוחקת, ורצה. הילדים שם בכפר מאוד מחוברים אחד לשני. יפה, איזה יפה. דברים שלקחתי מהכפר, בזכותם אני חיה עד היום. זה פשוט הכוח שלי להמשיך לחיות במקום הזה. למה את הכי מתגעגעת? היום אני הכי מתגעגעת לריח של הכפר. מאוד יקר לי כל דבר נע בכפר הזה. מקום שראיתי בו הימים הכי טובים שלי. מה שנשאר לי שם זה אחותי ואחי. זה הילדים שלהם. זה הרבה. זה הרבה, אבל בכל זאת אני רחוקה. את תחזרי יום אחד? אני מחכה ליום הזה. אני מחכה לו.